כיצד נכין את המטבח לפסח? השאלה הזאת, אה, עוד כמה דקות אמרת לנו? אין לנו עוד הרבה. <laughs> תראה, להכין מטבח לפסח זו שאלה גדולה מאוד, כי אתה לא פירטת את כרגע מה יש לך. ברמת העיקרון אדגיש שני דברים, ובעקבותיהם, ואידך זיל גמור. עכשיו תראי, תתאים אתה את הדברים שלי למטבח שלך. הכלל בהלכה כבולעו, כך פולטו. כמו שאתה בולע את החמץ, כך גם אתה יכול לפלוט. קרי, אם אסיר בלע טעם חמץ בבישול, כעת אתה פולט את הטעם על ידי בישול, קרי הגעלה. מים רותחים למעלה מ-100 מעלות, אחרי שהכלי הושבת 24 שעות ונוקע היטב, אתה מגעיל את הטעם, כלומר, מכניס את הכלי לתוך... היורה רותחת שמעלה בועות של מאה מעלות, זה מבשל, כלומר זה מוציא את הטעם מהסיר. <מח> דבר שני, אם הבליעה הייתה על ידי תנור, על ידי אש, על ידי פעולה שהיא בעצם יבשה, אז ההוצאה היא ליבון, כלומר שריפה, ואז אתה משתמש או בברנר או באפשרות של תנור עצמו. ואז אתה מכשיר בצורה הזאת את הכלים, ואלה כלים, והיום גם אפשר לקנות, זה לא כמו פעם, אפשר לקנות מערכת נוספת לפסח, דבר פשוט. יש כלים שאי אפשר להכשיר אותם, כלי חרס אי אפשר להכשיר אותם, וכלי חרס לא להגעיל ולא ללבן, לכן את כלי החרס הללו אתה תיאלץ לרכוש אחרים במקומם, ולהשתמש בכלים אחרים. את השיש... אנחנו מערים עליו מים רותחים, ואחר כך אתה מכסה אותו בנייר כסף, אבל עבה קצת, שיה, שנייר הכסף אה, לא ייקרע בימי הפסח. זה ברמת העיקרון, אלו הנתונים. עכשיו, לא התייחסנו לתנור, לא התייחסנו ליתר הכלים, וכל פרט ופרט יש לו את הכלים שלו, אבל צריך להשתדל באמת לברר ולוודא, אה, לפי הכללים שהזכרתי, כבולעו כך פולטו, הגעלה, ליבון, ויש כלים שאין אפשרות לעשות זאת, כמובן הכל אחרי ניקוי.